שלום לכם. הסרטון הקצר הזה מיועד למנהלי פורומים באתר דוקטורס. בחודשים האחרונים וכן בחודשים הבאים אנחנו משדרגים את מערכת הפורומים שלנו. אנחנו מתחדשים בשבילכם. זהו שינוי ראשון מתוך סדרה של חידושים שאנחנו עובדים עליה בחודשים הקרובים. בסרטון הזה נדגים לכם כיצד יראה המייל שאותו תקבלו בכל פעם שנכנסת שאלה חדשה לפורום על ידי גולש, והאפשרויות שיש לכם על מנת לענות לו. אז לצורך הדוגמה, שמי דוקטור בדיקות מוצר, והנה המייל שקיבלתי שמודיע לי על שאלות חדשות שממתינות למענה בפורום שבניהולי. לצורך הדוגמה, מדובר בפורום רפואה סינית. המייל מציג לי שלוש אפשרויות. מענה לשאלה, לחיצה כאן תעביר אותי לעמוד השאלה הבודדת באתר דוקטורס. כניסה לפורום, לחיצה כאן תעביר אותי לעמוד הראשי של הפורום, שם אוכל לראות את כל הפורום וכמה שאלות בסך הכל ממתינות לי למענה, אם כך נוח לכם יותר לראות. וכניסה למערכת הניהול, לחיצה כאן תעביר אותי למערכת האישית שלי, שבה ניתן לראות, כמובן אחרי הקשת שם משתמש וסיסמה, את פרטי ההודעה שאינם חשופים באתר, כמו טלפון וכדומה. אני אבחר כרגע במענה לשאלה. אני מועברת לעמוד השאלה הבודדת, ושם אוכל לכתוב תשובה לשאלה. אז הנה ההודעה שהתפרסמה, כאבי גב תחתון על ידי אמנון. בלחיצה על אוסף תגובה, נפתחת חלונית שבה כל אחד יכול לענות לגולש ששאל את השאלה, בין אם הוא מנהל ובין אם לא. על מנת שהתשובה שלכם תופיע עם קרדיט שלכם, שמכם המודגש, תמונתכם, עליכם להכניס שם וסיסמה כאן בלינק כניסה לרשומים. אני מכניסה את כתובת המייל שאיתה נרשמתי ואת הסיסמה. אם יש לכם ספק לגבי פרטי ההתחברות שלכם, אתם יכולים להשתמש בשכחתי סיסמה או ליצור קשר עם אשת הקשר שלנו נועית לטובת רענון הפרטים. כעת המערכת מכירה אותי כמנהלת. שמי כאמור הוא דוקטור בדיקות מוצר, ורוב הסודות שהיו קודם נעלמו, כיוון שאינם רלוונטיים למנהל. אתם לא צריכים להקליט בכל פעם מחדש את שמכם, או טלפון, או סיסמה נוספת. מעכשיו המערכת זוכרת שאתם מנהלים למשך מספר שעות, כל עוד אתם ממשיכים להיות פעילים באתר. אני אכתוב כאן תשובה לדוגמה. זוהי תשובת מנהל, ו... שלח. זהו, התשובה כבר נשמרה והיא תתפרסם מיידית באתר. על מנת לראות את התשובה מתחת השאלה, נדרש לרענן את המסך. ניתן ללחוץ כאן על כפתור רענון מסך או על ה-X שבפינה, או פשוט על מכה F5 במקלדת. כל אחד מהם מבצע את הרענון. אבל חשוב לציין, גם אם לא נרענן את המסך, התשובה כבר נשמרה והיא תופיע לגולשים. הרענון הוא רק כדי שנראה אותה כאן על המסך שלנו מיד. וזהו, ענינו על שאלה בודדת באתר. אני רוצה להדגים לכם כיצד יראה מסך המענה גם במובייל, במידה ותבחרו לענות על שאלות הגולשים בפורום שלכם דרך הטלפון הסלולרי. אז הנה שאלה לדוגמה, נבטים בסלט. אני לוחצת על הוסף תגובה. מכיוון שמדובר במכשיר אחר, המחשב לעומת המכשיר הסלולרי, נדרש להקיש מחדש שם, כלומר מייל, וסיסמה. גם כאן המערכת תזכור את השם והסיסמה לתשובות הבאות שתכתבו באמצעות המכשיר הזה, הטלפון שלכם. אז הנה אני נכנסת בכניסה לרשומים. הנה השם והסיסמה. מכאן הכל ממשיך כמו בתצוגה הקודמת. המערכת מזהה אותי כמנהלת, השדות המיותרים נעלמים, נותר לי רק לכתוב את התשובה ולהמשיך הלאה לשאלה הבאה. זו תשובת מנהל. והנה מסכון התודה. אני חוזרת למייל שקיבלנו. אם יותר נוח לכם לענות על כל השאלות שהתקבלו ברצף במקום הודעה אחת בכל פעם, עדיף לכם ללחוץ על הלינק כניסה לפורום. המסך הזה מכניס אותי למסך הראשי של הפורום, ועכשיו אני יכולה לראות את כל ההודעות שלא נענו במקום אחד. המערכת זוכרת שאני מנהלת, ולכן נותר רק לפתוח חלונית אחרי חלונית ולענות על כל אחת מהשאלות ברצף. זוהי תשובה.
סיימתי, נעבור לשאלה הבאה, גם כאן. הנה. זוהי תשובה, שלחתי, וכן הלאה. התשובות נשמרות במערכת, שוב אני מזכירה, גם אם לא תרעננו את המסך. זאת כדי שלא לפגוע לכם ברצף המענה. אפשר פשוט לעשות רק רענון אחד בסוף, ולראות את כל התשובות מופיעות במקומן. הנה אני רענן עכשיו, וכל התשובות שהכנסתי יופיעו כבר באתר. הנה. התשובה ועוד תשובה ועוד תשובה. אני שוב חוזרת למייל. הפעם ניכנס למערכת הניהול, שבשלב זה לא מיועדת למענה על שאלות, אלא אך ורק לצפייה בפרטים שאינם חשופים להופעה באתר, או ביצוע פעולות שרק מנהלי פורום רשאים לבצע. הכניסה למערכת היא באמצעות אותה כתובת מייל ואותה סיסמה שהזנתי באתר. המערכת גם כאן זוכרת את המייל והסיסמה שכבר סיפקתי לה בעבר, אז הנה אני לא צריכה לזכור, נותר לי רק להיכנס. במסך שמולי כעת ניתן לראות את רשימת הפורומים שבניהולי. לצורך הדוגמה, אני, דוקטור בדיקות מוצר, מנהלת את פורום רפואה סינית. אם הייתי מנהלת פורומים נוספים, גם הם היו מופיעים פה למטה ברשימה. בלחיצה על צפייה בהודעות, תופיע לי רשימת כל ההודעות בפורום שלי באותו סדר שבו הן מופיעות באתר. אפשר לראות כאן את מספר הטלפון של הלקוח, במידה והוא בחר להשאיר לכם. כאשר כתוב מוצגת, ההודעה מוצגת באתר. רוב ההודעות כאן שמופיעות הן מוצגות, מלבד זו שעליה כתוב מוסתרת. היא לא מופיעה באתר. לצורך הדוגמה, החלטתי שגם ההודעה הזו לא ראויה להופיע באתר, בין אם היא הודעת פרסומת או ספאם כלשהו. הכנתי כאן איזושהי הודעה כזו לדוגמה. בלחיצה על המילה מוצגת, החיווי ישתנה מיד למוסתרת, ומרגע זה ההודעה מוסרת מן האתר ולא תופיע יותר בפורום. הקלקה פשוטה, מוצגת, מוסתרת. השינוי הוא מיידי באתר. זה הכל. אנחנו מקווים שהמסכים החדשים יספקו לכם כלי נוח למענה על כל השאלות באופן מהיר ואיכותי יותר. בימים אלו אנחנו כבר עובדים במרץ על השינויים הבאים למענכם מנהלי הפורומים ולמען הגולשים באתר דוקטורס. בכל בעיה או שאלה, בבקשה, פנו לאשת הקשר שלנו נועית ונשמח לעזור ולהמשיך להשתפר. תודה על הצפייה ובהצלחה.